אני רואה שהסילבוס מעודכן רק לחודש מאי. נכון. זהו, מאז... לא היינו בהצגות, בגלל מלחמה עם איראן, אז לא תלינו את הקורס של החודש יוני. אבל חודש יולי אנחנו נתלה, זה אמור לצאת מחר. תשלחי לי את זה. אנחנו נשלח בקבוצה. אני לא בקבוצה. צרפי אותי בקבוצה. איזה קבוצה אתה כן נמצא? אני? של המדרשה וזה, בני אברהם. מי היה אותו צדיק שמופיע בו? רגע, לא, אני אשלח לך את זה, או לא, אני לא יודע איך צורכים פה. פשוט נכנס למצלמה. למצלמה, לא לסטיקה? אוקיי. בוא נראה מי אני מכיר פה בקבוצה. ביטלו לבא? כן, אבל אני חושב ש... את צריכה לאשר. אני אשר, אני אישה. How am I gonna go for the slides? Correct. So I think we maybe we can put it over here, like maybe. Can you put it on the table, or can you make it closer? לא. Trying to think, maybe on a chair near. אוקיי. יכול לשים פה, ואז אני יכול לרוץ כל פעם. כן, אין בעיה. אוקיי. אוקיי, בסדר. אז נדבר על הרב יהודה לייב אשלג, זכרונו לברכה, על חייו, על הפילוסופיה שלו ועל תורתו, על מה שזה אומר על פעילות שקורית פה. אני מסתיר את זה. אז הרב אשלג היה נולד בלוקוב שבפולין, קרוב ללודג'. כבר מגיל 7 הוא התחל ללמוד את הקבלה נגד הרצון של המורים שלו. הם רצו שהוא למד את התלמוד ואת הגמרא כמו הבנים האחרים, אבל הוא לא רצה, הוא רצה ללמוד את הקבלה ואת ספרי האריזל, אחד מראשי הכי חשובים, המקובלים הכי חשובים שיש, וזה מה שהוא עשה וזה מה שהוא למד. אחרי כמה זמן הוא עבר ללמוד אצל האדמו"ר מבוריסוב, ואחרי שהוא מת הוא עבר לישיבה של גור ולמד בישיבה של גור, אבל באמת, של חסידי גור, אבל באמת הקשר שלו היה עם האדמו"ר מבלז, והוא למד גם עם האדמו"ר מבלז, הוא נסע בחגים ובשבתות להיות עם האדמו"ר מבלז, וללמוד אצלו את הקבלה, תורה, דברים אחרים. וזה היה עולמו, הוא היה בעולם של החסידים, של החרדים, יהודים דתיים, נורמליים, אבל הוא גם היה קומוניסטי. ורואים שבגיל 20, הוא היה פעל במהפכה שהיה ברוסיה ב-1905. מהפכה שנכשלה. שנכשלה, נכון. טרוצקי היה מהפכה שנכשלה. והוא היה פעיל בה בהפגנות עם ארגונים אנרכיסטיים, עם ההסכמה של האדמו"ר מבלז, וזה טוב להבין שזה לא היה כל כך מוזר לו להיות בפעולות כאלה כיהודי דתי ויהודי חסידי. היה הרבה חסידים מוויז'ניץ ומגור שגם היה במהפכה הזה, ובפעילות כאלה.
גם מהעולם הליטאי, פה בימין, יש את דוקטור ברנרד רבל, שאחד מיסודי ישיבת יוניברסיטי שבאמריקה, הוא גם היה, הוא היה איך קוראים לו? דוקטור ברנרד רבל. היה הרבה זמן שהם קראו בישיבה יוניברסיטי כ-Revels College, או דוקטור רבלס, כאילו. והוא היה גם אצלו עם הרב אשד, עם הארגונים האנרכיסטיים במהפכה הזה. והיה ממש ממש נורמל להיות יהודי דתי במקום הזה. הם לא היו הרוב, רוב היהודים שהצטרף למהפכה הזה היו אתאיסטים כן, הבונד, משכילים, אבל כאילו היה, וגם הם לא היו הרוב של החסידים, הם היו המיעוט בתוך הקהילה החסידית, אבל הם קיים. שאלה? כן. איך זה פה בבית הזה? מה הרוב פה? מה הרוב פה? לא, אין הרבה דתיים כאילו תוך עומדים ביחד, אבל יש. זה אותו דבר, כאילו, אבל מה ששונה, כאילו, יש דתיים בתוך עומדים ביחד, בתוך הארגונים השמאלניים כאלה בישראל היום, אבל זה לא מקובל באמת בעולם הדתי להיות שותף לארגונים האלה. בזמנם היה מקובל, הם לא היו הרוב, אבל מקובל. אנשים הבינו, אוקיי, יש חסידים קומוניסטים, זה דבר שאתה יכול להיות. ואז, כן, אוקיי, אז המהפכה נכשלה, הוא חזר לישיבה, ללמוד, לחזור לחיים נורמליים. זה לא קרה לדוקטור רבל, הוא היה שלח לסיבריה, לעבוד שם בבית הרוסים, אבל כאילו, הבעל הסולם יכל לברוח ולחזור לישיבה. ובשנת 1921, האדמו"ר מפוריסוב אמר לו שהוא ימות, שהבעל הסולם ימות, שהוא עשה את התיקון שלו בעולם הזה, הוא עשה את כל מה שהוא צריך, ואז אין לה הקדוש ברוך הוא סיבה לשמור אותו בעולם הזה, והקדוש ברוך הוא לקח אותו לעולם הבא, והוא אמר, אוקיי, איך אני יכול להמשיך לחיות? אוקיי. הוא אמר לו, אוקיי, בסדר, אתה צריך למצוא תפקיד חדשה בשבילך. ואז הוא אמר, אוקיי, איך אני יכול למצוא את זה? הוא אמר בארץ ישראל. אז הוא הלך לאשתו, הוא אמר, אני רוצה לעלות לארץ ישראל. היא אמרה, אני לא רוצה. הוא אמר לו, אם לא נעלה לארץ ישראל, אני אמות. הוא אמר, אוקיי, בסדר, מה נעשה? בוא נעלה לארץ ישראל. אבל אישה, מה משנה מה היא אומרת? כן, אבל בסוף הדבר זה מה שקרה. יש פמיניזם קצת אצל העבודה שלהם? קצת. היום ממשיכי דרכו, הם רוצים שנשים ילמדו את הקבלה, וזה לא, בשעבר זה לא קרה, וגם הוא למד את בתו דברים כזה, אבל בוא נאמר קבלה. כן, בוא נאמר באמת הוא לא כשמבינים היום פמיניזם, כן. עכשיו הפרשה, כן. יש את בחולה, כן. בחולה, יש שלושה אנשים שבאו למשה ואמרו כאילו, אבא שלנו, כן, אנחנו נשים, אנחנו לא יכולים, רוצים להשתית את נחלה בארץ ישראל. כן, בנות צלב חד. כן. אני לא חושב שזה פמיניזם, איך שמבינים היום. למה? גם בסוף הדבר הם צריך לחתן עם אנשים שהם באותו משפחה, ליירש את הנחלה שלהם וכזה, וגם זה לא כאילו זה אנכרוניסטי לומר, זה פמיניזם. פמיניזם זה אידיאולוגיה חדשה, מודרנית. זה לא יכול לומר שיש פמיניזם. לא היה בעבר פמיניזם? נראה לי שזה לא נושא של ה... טוב, סליחה. לא, אבל לא, זה בסדר, כאילו, אבל כן, גם נדבר על כאילו הקומוניזם של הרב אשד כשהוא ראה בקבלה. קשה לומר, אוקיי, יש בתוך הקבלה קומוניזם כזה, כי
כי again, זה אנכרוניסטי לומר, יש קומוניזם שזה אידיאולוגיה מודרנית בתוך הקבלה, אבל זה כאילו פירוש. אני כבר למדתי שהוא הוגה דתי, אם יש לו איזושהי אג'נדה, זה לא משנה כאילו מה האג'נדה, הוא ימצא תמיד את הדרך להכניס אותה לתוך ההגות שלו, לתוך התורה. כן, הלל צייטלין כתב שאם אתה רוצה לראות קפיטליזם בתוך התורה, אז אתה קורא את קפיטליזם. רוצה לראות פמיניזם, אתה רואה פמיניזם. רוצה לראות קומוניזם, רואה קומוניזם, פאשיזם. מה שאתה רוצה לראות בתוך התורה, אתה מבין ממנה, כי זה הצדדים של התורה. יש לה... לא, יש לה יותר מ-70 פנים, אבל יש 70 פנים שאנחנו מקבלים. אנחנו מקבלים 70 פנים ממנה, אבל יש יותר מזה שאתה יכול לראות בה, וזה לא כדאי, כי הם לא האמת. אבל כן, סוף הדבר הוא עלה לארץ ישראל, לגבעת שאול בשערי ירושלים, בזמנו זה לא היה בירושלים, זה חלק מירושלים, והוא היה רבה בגבעת שאול, זה תמונה של גבעת שאול. אגב, אתה יודע למה היה בגבעת שאול? מה? למה הוא היה בגבעת שאול? למה? הוא היה בהתחלה בעיר העתיקה ורדפו אותה. זה נכון, אבל עדיין היה לו ישיבה בעיר העתיקה בזמן שהוא היה גר בגבעת שאול והוא נסע ביניהם, אבל כן, זה נכון, היה לו ישיבה בעיר העתיקה. יש היום, זה עדיין, באותו מקום יש ישיבת כל יהודה של חסידי סטרטין, וסטרטין זה נכנסים לרבה שלהם, ברנדווין, שמנהיג שלהם. אז הרב ברנדווין המקורי, הוא היה תלמיד של הרבה שלנו. והוא גר בגבעת שאול 5 שנים, עד שהוא רוצה לרדת לאנגליה, ללונדון. והוא גר בלונדון לשנתיים, כי הוא רצה ללמוד באוקספורד, לראות בכתבי יד שלהם ובמנוסקריפטים שיש להם. יש הרבה המון בספירה היהודית, פה, ספרי היהודית שיש להם, יש להם המון כתבי יד. יש אומרים שגם וילנה גאון שם, אני לא מאמין בזה, אבל יש... שגם מה? וילנה גאון היו שם באוקספורד. שגאון מווילנה נסע לאוקספורד? יש אומרים כזה, אני לא מאמין אותם. יש אומרים. בוא נגיד את זה. אבל אבא כן היה שם, והוא כן למד באוקספורד, אבל הוא ירד לעצמו, כאילו המשפחה שלו הם השאירו בארץ ישראל, פלסטין, והוא היה בלונדון בתקופה הזו, ושם הוא כתב את ספר הספרים שלו, מפורסם תמיד ספירות, שזה מדריך איך ללמוד את ספרי האריזל, רבי יצחק לוריה, איך להבין את הקבלה שלו, והוא מתאר דרך חדשה שלא ראה עד עכשיו. יש הרבה דרכים על האריזל של הרש"ש, של הרמח"ל ושל הבעל שם טוב, אבל הוא מתאר דרך חדשה, שהוא חשב שזו דרך הנכונה, חשב את עצמו כגלגול של האריזל, ואמר שאני הגלגול, יש לי הדרך האמיתי, והדרך נמצא בתוך תלמוד ספירות שהוא כתב בלונדון. אחרי זה הוא חזר לארץ ישראל, אבל הוא חזר לתל אביב, לנווה צדק, זו הבית כנסת שהיה בתל אביב. היום זה נהרס, זה משהו אחר, אני לא זוכר בדיוק מה, אבל הם עשו את בית כנסת שלו שהיה. ושם הוא כתב את הפירוש שלו והתרגום שלו על הזוהר. זה התרגום והפירוש הכי מפורסם על הזוהר. יש היום אנשים קוראים את זה נהיה פריש, אבל לא מכירים שזה לא פריש. אבל כאילו, זה הכי מפורסם, ויכול למצוא את זה כאילו בכל בתי כנסיות בכל העולם, התרגום שלו והפירוש שלו על הסולם. זה סיבה שהוא נקרא על הכינוי בעל הסולם, הספר הזה. והוא גם התחל לכתוב מאמרים פוליטיקאים נגד הבריטים ונגד האמריקאים ונגד הרוסים על השקפתו הקומוניסטית שלו. יש הרבה כזה, היה לו עיתון שקורא האומה. אין לנו היום הרוב על מה שהוא כתב שם, אבל יש חלק ממנה. אין את העיתונים? כן. אין אותם ספרי הלאומי? אין. עבדנו אותם, זהו.
זה מה שקרה. יש לה מאמרים כאילו במתן תורה. יש מאמרים, אוקיי, זה משהו אחרת. מתן תורה זה משהו אחרת. הם לא מאמרים פוליטיקאים, הם מאמרים מוסריים. הוא גם כתב את המאמרים האלה בתקופה הזו בתל אביב. הוא כתב מאמרים שאחרי מיתתו הבנים שלו לקטו לספר שקורא מתן תורה, והמאמר העיקרית בה זה מתן תורה, שמדבר על כאילו אם כל התורה הוא ואהבת לרעך כמוך, שמבינים רבי עקיבא אומר ואהבת לרעך כמוך זה כלל בתורה, וגם יש סיפור של הלל שאומר שכל התורה הזה לא לעשות לחברך מה שגרוע לך, והשאר של התורה זה פירוש. אז זה קשה להבין, נכון? קשה להבין, כאילו, כשאני מניח תפילין, איך זה קיום של ואהבת לרעך כמוך? נכון, זו שאלה עמוקה. כשאני שומר את שבת, איך זה קיום של ואהבת לרעך כמוך? אז אולי נדבר על זה, אולי לא, זה תלוי על מה שנדבר עליו, אבל כאילו זה אחד מהשאלות העיקריות שלו. וכן, הוא כתב הרבה על קומוניזם וההשקפה שלו בקומוניזם, מה שזה אומר. מה שזה אומר במיוחד למדינת ישראל, אז יש לו, כאילו באחד מהמאמרים שלו, הוא כתב על הציונות. היהדות צריכה לתת דבר חדש לגויים, ולזה אימה מחכים משיבת ישראל לארץ. היה כאילו כמעט ציוני כזה, לא באמת ציוני. הוא היה כמעט ציוני, קשה לומר שהוא היה ציוני, כי הוא לא היה בעולם של הציונים באותה מדרגה כמו דמויות של הרב קוק או אנשים אחרים, הרב זאבים, אבל הוא היה מאמין בפרויקט הציונות, לחזור לארץ ישראל ולשבת בה, אבל הוא חשב שזה צריכה להיות שיבה מוסרית, וזה הכל נכשל אם לא נקים מדינה קומוניסטית בארץ, כי אוקיי, מה המטרה, כאילו, מה לעשות? הוא אמר פה, כאילו, כל הציונות סופו להתבטל אם חלילה יתבטל שיבה זו, ומדינה זו ענייה מאוד ותושביה עתידים לסבול הרבה שבלי ספק לאט לאט המה או בניהם עתידים לעקום מן הארץ, ולא יישאר רק מספר מבוטל שסופו להתמע בין הערבים. כאילו אם לא נקים פה מדינה קומוניסטית, על סוף הדבר לא יהיה לנו מדינה, לא יהיה כלום. צריכים שוויון בין יהודים וערבים, כי הם לא יכולים לסבל מדינה לא שוויונית להם, רואים איך זה קורה לנו היום. צריכים קומוניזם אלטרואיסטי בשביל העניים, בשביל הנקיים שיש באוכלוסייה, ואם לא יהיה הדבר הזה, אז כאילו מה האינטרס של אומי העולם להמשיך לתמוך במדינת ישראל? אם איננו משהו חדש, אם אנחנו לא נותנים להם משהו חדש, הם יכולים ללמוד בה, אז אוקיי, what's the point? מה לעשות? אז כאילו, הכל בונה פה, הוא חשב שהכל בונה פה על התורה ועל הקבלה, והוא ראה, כל ההשקפה שלו וכל הפילוסופיה שלו, זה מביא מאיך שהוא הבן את הקבלה. ואז להבין את הפילוסופיה שלו, יש להבין את הקבלה קצת. אז פה, הבאתי כאילו ציטוט כן, לפני זה, אחד המאמרים שהוא לא סיים בה, זה כתבי הדור האחרון. הוא כתב על למה צריכים קהילה כזה קומוניסטית, למה צריכים פוליטיקה כזה, והוא התחל בזה, למשל לחברה הרעבים הצעירים הטועים במדבר.
ובתוך הכתבים שלו, המדבר זה משל לעולם הקפיטליסטי. והנה אחד מהם מצא מקום, יישוב בכל טור, והתחיל נזכר באחיו ומוללים, והוא רוצה כאילו לשתף אותם למקום הזה, או להביא אותם למקום הזה. מה זה המקום הזה? הוא קורא את זה בראשי תיבות, הקוף. מה זה הקוף? זה יכול להיות שתי דברים. יכול להיות הקומוניזם, וגם את הקבלה. הוא ראה אותם, כאילו בעיניו הם היו האותו דבר. הקומוניזם היא הקבלה. גם. אז יש להבין את הקבלה, להבין את הקומוניזם שלו. אז כתב האריז"ל, זה מאוצרות חיים, שזה חלק מהעץ החיים, זה אחד מספרי הרב חיים ויטל, שהוא כתב בשם האריז"ל, מה שהוא למד אצל האריז"ל, דע כי תחילת הכל היה כל המציאות אור פשוט, ונקרא אין סוף, ולא היה שם שום חלל ושום אוויר פנוי, אבל הכל היה אור האין סוף. ושאלה ברצונו להציל הנצלים, וסיבה נודעת, והיא לקרוא רחום וחנון ערך אפיים וקיוצר. שהקודש ברוך הוא היה בתחילה האין סוף, והיה עמו כאילו כל הדברים שיש, הוא היה אין סופית כזה, והוא רצה שהיה נבראים שהם יכולים לקרוא בו רחום וחנון. ואיך שהקודש ברוך הוא רחום וחנון? מה זאת אומרת שהוא רחום וחנון? אז אם אתה קורא אותי, אני רחום וחנון. אז מה זה אומר? אני נותן צדקה לאחרים, אני עוזר אנשים שהם צריכים כזה. מה זה אומר להיות רחום וחנון? זה הקודש ברוך הוא משפיע לנו, הוא משפיע לאחרים, הוא נותן לנו דברים. אבל יש בעיה בזה. אם יש הרצון של הקודש ברוך הוא להשפיע לנו את הטוב, לתת לנו את הטוב, בלי הרצון שלנו לקבל את הטוב הזה, אז זה אלימות מהקודש ברוך הוא נגדנו, נכון? אם אתה רוצה לתת משהו ואני לא רוצה לקבל את זה, ואתה עדיין תנצל ותנצל ותנצל, אז מה שאתה רוצה זה אלימות נגדי, נכון? אז ההשפעה של הקודש ברוך הוא זה יכול להפוך ממשהו רחום וחנון למשהו אלים ורע, אם אין נצלים, אם אין נבראים. והנבראים צריכים להיות אנשים שרוצים לקבל את טובת הקודש ברוך הוא, ורוצים לקבל את הטוב של הקודש ברוך הוא. אבל יש להבין, אם הקודש ברוך הוא הכל, הוא ברא, הוא כביכול ברא משהו חדש. הוא ברא נאצלים. אני אומר כביכול הוא, כי זה קצת כפירה לומר שיש משהו חדש בתוך האינסוף. האינסוף כולל את הכל, אפילו לפני הבריאה, והוא חוץ מזמן, אז להבין את זה... נאצלים נבראים כאילו. רצה לברוא נבראים שיכול לקרוא אותנו רחום וחנון. ואז אם הוא ברא משהו חדש והוא רחום וחנון, אז צריך להיות שהמשהו חדש הוא משהו רע. והסברנו שהמשהו חדש שהוא ברא זה בעצם הרצון לקבל. אז זה אומר שהרצון לקבל זה משהו רע, הרצון להשפיע זה הדבר שרחום וחנון, זה טוב. ואז הרצון לקבל, שאנחנו כלים לקבל דברים, צריך תיקון להיות דבר טוב. כי אנחנו בעצם רע אם אנחנו משהו שחוץ מרחום וחנון. אז איך נגיע לתיקון הזה? בהכוונה שלנו שאנחנו מקבלים. אז יש הסיסטם הזה, יש הרצון והכוונה מאחורה. אז יש ראשון הרצון לתת על מנת לתת. רק הקודש ברוך הוא יכול לעשות את זה, כי רק הקודש ברוך הוא יכול לברוא יש מאין. אנחנו לא יכולים לברוא משהו בלי לקבל משהו חדש. יש דבר אחרת, רצון לתת על מנת לקבל. וזה מה שרוב האנשים עושים בחייהם. הם עושים דברים טובים.
הם חושבים אותם כצדיקים, אני עושה וואי, אני עושה צדקה ואני עושה כל מיני מצוות טובות וכל זה, אבל הם עושים את זה רק לכבודם, רק לשכר, לפרס, הם לא עושים את זה לטובת זולות, לטובת ערכים, הם סתם עושים את זה לקבל שכר או הנאה או משהו. כמו עבודה. כמו עבודה. עבודה רגילה. כן, כמו עבודה רגילה. זה הסיבה שאנשים עושים, זה הטבע האנושית הבסיסית. לעשות את דברים, לקבל משהו. ואנחנו לא נעשה שום דבר. כן. אני עושה גם כל דבר, זה לא שום תשלום, אני בחיים לא עבדתי, אני מבין, כאילו, אני חושב שזה נכון, שאנשים באמת, בלבבי לבבות שלהם, הסיבה שכל מה שהם עושים זה רק לקבל משהו, אם זה הנאה או כבוד או זה, אפילו אנשים שרואים אותם כצדיקים, הסיבה העקרונית שהם עושים, הדברים טובים שהם עושים, זה רק בגלל שזה נותן להם הנאה לעשות את הדבר הטוב. אם זה לא נותן להם את ההנאה הזה, הם לא ימשיכו בכלל. אבל יש עוד כוונה, הרצון לקבל על מנת לתת. לקבל משהו ואני מקבל ואני מבין שאני בעולם לחיה בו או לענות בו, אבל זה על מנת לתת. ואיך מגיעים להכוונה הזו, הרצון לקבל על מנת לתת דרך התורה והמצוות. אז אם הקדוש ברוך הוא יש לו את הכוונה, הרצון לתת על מנת לתת. זה משהו. אם אני רוצה להיות חברים עם בן אדם אחר, לדוגמה, אני אוהב את הסדרה דוקטור הו. אז אם יש בן אדם אחר שגם אוהב את דוקטור הו, אני יכול להיות חברים עמו. ואחרי כמה זמן, יש לי חבר שהוא אהב להשתמש במילה גרובי. הכל גרובי, זה גרובי, this is groovy, that's groovy. אני חשבתי כזה ממש קרינג', שלא אהבתי את זה. אבל אחרי כמה זמן, התחלתי לומר גרובי, וואי, זה גרובי, כי התקרבתי לו. ואז אחרי כמה זמן אתה תתחיל להיות כמו החברים שאתה סובב בהם. ואז הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, כמשל, הוא שומע את השבת, הוא אוהב את השבת. אז אני יכול להיות החבר של הקדוש ברוך הוא אם אני שומע את המצוות שלו. אם אני שומע את השבת, אם אני מניח את התפילין, אני יכול להיות החבר שלו, ואז אני מתחיל לדמות בו, בדרך שאני מתחיל לעשות דברים על מנת לתת ולא על מנת לקבל. ואני מתחיל לקבל דברים בעולם הזה, לתת אותם לאנשים אחרים, ולא ברצוני לקבל. זה מה שהוא חשב על התורה והמצוות, וזה איך שאני מקיים, ואהבת לרעך כמוך, דרך שבת ודרך תפילין ודרך מצוות בין אדם למקום, כשאני תתחיל להיות כמו הקדוש ברוך הוא, אז אני מתחיל לתת לאנשים אחרים. ואז הרבה פילוסופים ראה בדבר הזה, והם אמרו, ראינו את זה כבר, ראינו אצל איזה פילוסוף שקורא, ארתור שופנהאואר, הוא כתב ספר שקורא העולם כרצון וכדימוי, והוא היה אתאיסט, הוא גם היה אנטישמי נורא, והוא מתאר את כמעט עוד הדבר, שכל העולם עצמו זה הרצון לקבל, שכל מה שאנשים עושים זה רק מקבלים לעצמם. סולם מזכיר אותו או שזה הקבלה שאתה עשית? אז רגע אחד ונביא במקום הזה, הוא אמר, לדוגמה, ברצונו של כל פרט הוא בדיוק אותו הרצון המופיע בכל העולם כולו, ולכן הוא נלחם בכל מקום עם עצמו, ונמצא במאבק תמידי בצורת כל הטובות שבעולם הזה. רואה את זה כאילו זה יחרב את העולם, שאנחנו עושים דברים רק לקבל לעצמנו, וכשיהיה אין עוד לקבל, אז נחרב את העולם. זה
כאילו כל הפילוסופיה שלו, והוא כתב את היהודים, בני עורכי הדין, הם עושים את זה, הוא היה אנטישמי כזה, והרבה פילוסופיה אמרה, אוקיי, זה הרעיון הזה של הרצון לקבל, והעולם בעצם זה הרצון לקבל, וצריכים להפך אותה למקום של להשפיע על האחרים וכזה, אז גנבתי על זה משופנהאואר, הבעל הסולם מצרב את זה, הוא כתב מאמר, ההבדלים ביני ובין שופנהאואר, הוא אמר, אני לא מבין... יש מאמר בשם כזה של הסולם, ההבדלים ביני ובין שופנהאואר? כן, זה מאמר של הסולם, ההבדלים ביני ובין שופנהאואר, הוא אמר, אני לא מבין למה אנשים אומרים עליי שגנבתי את הרעיון הזה משופנהאואר, זה לא מה שהוא כתב בכלל, אבל, והבאתי כמה ציטוטים בקיצור, מה שהוא אמר, אבל הרעיון העיקר, ההבדל העיקר ביניהם, ששופנהאואר היה אתאיסט, אז הוא חשב שיש דרך לצאת מזה, הוא חשב שזה, אוקיי, העולם יפול על עצמו ויהיה משהו חדש שלא כאילו אנושית וזה, אבל בעל הסולם חשב לא. יש דרך לצאת מהטבע שלנו, לעשות דברים רק על מנת לקבל, וזה הבורא, זה הקודש ברוך הוא. כי יש לנו, זה הטבע האנושית לקבל. זה הטבע האנושית לקבל, ואנחנו לא יכולים דרך הטבעית לברך מזה. אבל אם אנחנו משתדלים לייצא מהמצב הזה, אז הקודש ברוך הוא יעזור אותנו לעשות את זה. אבל זה משהו מעל הטבע, בטבע שלנו אנחנו לא יכולים לעשות, הוא מסכים בזה, אבל הוא אמר שאם משתדלים בזה, אז הקודש ברוך הוא יעזור אותנו לעשות את זה. כן, אז כן, אוקיי, בואו נבין את מה שהוא רצה מהעולם המתוקן של הבעל הסולם. מה זאת אומרת? שכל אדם מקבל על מנת להשפיע על האחרים. אז שאלתי לפני, למה בעל הסולם ראה את הקבלה והקומוניזם כאילו כמו אותו דבר? למה הוא ראה? ואז בואו נבין את המשפט היסודית של פילוסופיה של בעל הסולם, זה לקבל על מנת להשפיע. ומהי המשפט היסודית של הקומוניזם? זה שהאדם לוקח רק מה שהוא צריך, והוא עובד, כאילו הוא נותן מה שהוא יכול. אז בעצם, מהי הקומוניזם? הקומוניזם היא לקבל על מנת להשפיע. אז בעיניו, הקוף יכול להיות הקוף של הקומוניזם או הקוף של הקבלה. הם בעיניו אותו דבר. אז בהתחלה הוא היה ממש שמח לראות את המהפכה שהיה באירופה נגד הצער של הקומוניסטים, מה גדלה שמחתנו אז שהקומוניזם בא לידי ניסיון מעשי באומה כל כך גדולה כרוסיה, כי ברור לנו שאחרי איזה שנים מאותות יגלה משטר הצדק והעושר לעיני כל העולם, אבל סוף הדבר הוא ראה שזה לא עבר, ואפילו הוא חשב שזה יהפוך להיות כמו היטלר, כמו הנאצים. למרות שהוא היה מעריץ של החבר סטלין. כן, אבל זה משהו יותר עקרונית מזה, שהוא ראה זה, הוא חשב שהבעיה עם הקומוניזם המרקסיסטי בעצם, יש הרבה סוגים של קומוניזם, יש הסוגים המרקסיסטיים והסוגים לא מרקסיסטיים, והקומוניזם שלו היה לא מרקסיסטי, והוא ראה את הבעיה בעצם בדיאלקטיקה של מרקס ובקומוניזם של מרקס. זה מה שהוא חשב שהיה בעיה ברוסיה. יש למרקס כאילו העיקר של כל מרקסיזם זה הדיאלקטי בין הבורגנים והפועלים, והיה למרקס רעיון שאנחנו צריכים איזו תקופה אחרי המהפכה
של הרודנות של הפרולטריון, הרודנות של הפועלים, הדיקטטוריה של הפועלים, שאנחנו צריכים לשווה את הכל, ואחרי זה, אוקיי, נביא לקומוניזם. כי מה המצב היום? שהבורגנים הם שולטים על הפועלים, אז הפועלים צריכים לעשות מהפכה נגד הבורגנים, להפך לתקופה של רודנות של הפועלים, ואז אחרי זה, בתוך התקופה הזו, אנחנו יכולים לשווה, ואז נבוא לקומוניזם האוטופיה הזה. לא, זה הטקסט של בעל הסולם נגד מרקס. כן. אז מה שהוא כותב, הוא אמר, אנחנו לא, מה שראינו ברוסיה, זה לא עובד עם הדיאלקטיקה הזאת. כי מה שרואים עם דמויות כמו לנין וטרוצקי וסטלין, הם עדיין בסוג של פועלים. הם כאילו, כל הסיפור של מועצת הברית, זה היה הרודנות של הפועלים. נכון? והם שרו בסוג של פועלים, אבל הם ישרתו על פועלים אחרים. אז איך להבין את הדיאלקטיקה הזו? הם לא יש מרקסיסטים שאומרים, אוקיי, לא, הם הפכו להיות בורגנים, אבל קשה לומר את זה. אם נאמר את זה, אז כאילו זה אומר שכל מה שמרקס כותב עליו זה, אוקיי, יש כאילו דיאלקטיקה בין הניקאים והמלאכים. אבל מבינים את זה, הוא לא כתב משהו חדש, לא. הרעיון של מרקס זה היה דיאלקטיקה בין בורגנים ופועלים מיוחד. ובעל הסולם חשב שמה שרואים היום, מה שהוא ראה ברוסיה, זה אומר שמרקס היה לא צדק בזה. אז יש להבין דיאלקטיקה חדשה בין החרוצים והנכשלים. החרוצים אכפת להם הפוליטיקה, אכפת להם מה שקורה במדינה, הם יכולים להיות פועלים, הם יכולים להיות בורגנים, והנכשלים לא אכפת להם, והם גם יכולים להיות בורגנים, גם יכולים להיות פועלים. בסוף הדבר, החרוצים הם ישרתו על הנכשלים. זה מוזר שקומוניסט כתב את זה. זה מילטון פרידמן. כן, זה טקסט סופר קפיטליסטי. זה קצת קפיטליסטי, זה קצת קפיטליסטי. כאילו, טקסט סופר קפיטליסטי, לא? כן, כאילו, הברירה... שצריך להשלים עם זה שאין שוויון והמוכשרים יוצאים. זה תפיסה דרוויניסטית, כאילו. כן. וזה לא כאילו הפניה, זה מצדיק את זה. זה מוזר שקומוניסט כתב את זה, אבל... כן. טוב. כן, קומוניסט לייק. כן, זה כאילו, הוא עכשיו כותב נגד קומוניסטים אחרים. ולכן אף שיטה חברתית, לדעתי היה תפיסה את זה, שבאמת מתמודדים עם השאלה של בני אדם ולא מעמדי. במובן הלא מעמדי, האישיותי, כי פה, וזה תמיד הבלבול, זאת הבעיה עד היום. היהדות גם מבדילה על רקע גזעי, שזה סיפור נוסף. היהדות הזו היא כל כך מורכבת שזה... אל תתחל. מה? לא, אני מאמינה שכאילו, באמת כל הרעיון היהודי הוא בדיוק להתמודד עם הבעיה הזאת שהיא עד היום הקושי שלנו. הקשר בין השכלה למעמד, כאילו שהוא ממש הוא מהותי לאופן שבו אנחנו פועלים. כאילו זה לא קשור באיזה תקופה באיזה זמן, איך תקרא לזה, אבל אתה צריך זמן, כאילו הקשר בין עבודה פיזית ואינטלקטואלית וגם תכונות יסודיות, שזה לא עניין של כאילו אתה, זה בדיוק בעיניי כאן פרשת קורח. כאילו זה, נגיד קורח זה כאילו הסדר הישר, הוא עלק אין מנהיגים, זה היה, אבל בסוף מי שמנהיג הוא בעל כוח, פשוט זה כוח חומרי כלכלי, מול כוח שהוא, לדעתי זה כל הסיפור, יעקב, עשיו, אפרים, מנשה, שמי שמנהיג ברוח זה לא ראובן, זה תמיד לא הבכור, זה לא קו ישר. ופה, וזה בדיוק, זה האתגר הגדול של המין האנושי, איך אתה מוצא את המצוינות האמיתית, איך יש לך רבי עקיבא, ולא רק מידת מהילד הזה, כאילו, איך אתה יוצר שיטה כזאת? כי החברה היא לא אחידה, ולכן הוא גם מתנגד נראה לי בקומוניזם, מה הייתה הבעיה? התעלמות בדיוק מזה. כאילו כולנו אותו דבר, איך מדדים צרכים? אני חושב שהבעיה המרכזית של הקומוניזם זה שגם שינויים, גם אם הם צודקים, אי אפשר להפעיל אותם בצורה דרסטית. ברור, זה רובוטי, אבל... אי אפשר להנדס חברה, אי אפשר...
לתקן את העולם בכוח. אני לא יכולה להסביר לך בכלל כמה המרצזם טועה בכל רמה, אבל זה גם באמת גם שאלה מתי הוא כתב את הטקסט הזה, יכול להיות שהוא כתב את זה באיזושהי תקופה שהוא עבר איזשהו משבר עם הקומוניזם. נכון, נכון. הוא לא כתב את זה לפני המהפכה, הוא כתב את זה אחרי המהפכה. זה נכון. תחילת המהפכה הוא מדבר אחרת. ולפני המהפכה הוא היה תמך בה. כמו רוב והוא ראה שזה נכשלה להיות אלטרואיסטי ומשפטית צדקית, הוא חושב, אוקיי, למה זה קרה? ואז הוא תאר את הדרך הזה. אז כן, הוא תאר את הדיאלקטיקה החדשה הזה בין החרוצים והנכשלים. ומשהו הוא חשב זה החרוצים, אכפת להם הפוליטיקה, הם רוצים לשנות את המצב. אולי הם כאילו צדיקים שרוצים לשנות את המצב למשהו טוב. אבל מה הבעיה? שהסיבה שהם עושים את זה, זה לתת על מנת לקבל. חוזרים לדבר הזה. הם עושים את זה רק כי זה נותן להם כבוד או הנאה לעשות את הדבר הטוב. והרגע שזה יפסיק לתת להם כבוד או הנאה או מה שהם רצתה ממנו, אז הם יפסיקו לשפר את הקהילה או את המדינה, את העולם, איך שהם היה בזה. וזה קשה מאוד, כי זה אומר על כל פוליטיקאים שיש לנו, יש סכנה שהם יכול להפך להיות נוראים כזה, דיקטטוריים כזה, נאצים או מה. אין מאמין פרנס על הציבור. כי חזר יותר דווקא ממנו, סליחה. זה ההבנה שכאילו תפקיד של כוח הוא... אבל זה לאו דווקא רע. חז"ל אומרים שצריך לחפש אדם כזה כדי לשים אותו פרנס. חז"ל זה חשב ממנו, סליחה. הם הסתכלו על זה. קחו מושחת לשים אותו כמנהיג. כי אין מה לעשות, זה חלק מהעניין. בן אדם שרוצה עמדת כוח, הוא יכול גם... כאילו כן יהיה יחסית מנהיג טוב, אבל זה לא כל בן אדם. תמיד זה מלוכלך. כן, טוב. כן, בלבבי לבבות של כל חרוצים, הסיבה שהם עושים את זה, זה רק בשבילם. ואז אין לנכשלים לסמוך על החרוצים ועל הפוליטיקאים, להגן על האינטרסים שלהם, להגן על, או להמשיך את הקהילה או המדינה שהמקום שהיא צריכה בה. אז איך אנחנו יכולים להגיע לזה? אז הוא כתב מאמר שקורא בניין החברה העתידית. כן. איך שאנחנו יכולים לארגן את עצמנו כקהילה למקום משופר כנכשלים, אם אנחנו לא מהסוג של פוליטיקאים. הוא זיהה את עצמו כנכשל? הוא לא. אבל הוא גם, הוא שם את עצמו. הוא זיהה את עצמו, באמת, זה תמיד שאלה. כי אני חושבת שנגיד אצל מרקס, זאת הייתה הטעות הגדולה. כן. אז נגיד, באמת זאת שאלה שהוא, איך הוא זיהה את עצמו, נגיד, איך הוא שם את עצמו? הוא רע. אוקיי, הוא חשב את עצמו כאילו כצדיק הדור, הוא כתב הרבה פעמים, נכון, והוא חשב שהוא טהור ואלטרואיסט? כן, הוא כתב לתלמידים שלו, אני הבן אדם הכי חכם בעולם, אני... כן, הוא חשב על זה, הוא חשב על זה. באותם שנים הוא היה איש די אלמוני. אף אחד לא הכיר אותו. הוא היה בקצה ורשה. אני יודעת שנפגש עם בן גוריון, זה דור תקופת. רגע, זה טקסט ממתי? יש, אז כן, זה כאילו העקרונות של בניין החברה העתידית. מתי הטקסט הזה נכתב? זה בשנות ה-50. אז הוא כבר התפרסם. לא, שנות ה-50 הוא כבר היה. זה היה בסוף חייו. בפולין הוא היה אלמוני מוחלט. כן, בארץ הוא נעשה. כן, בתל אביב. הוא כתב את כל הזה בתל אביב. הוא שלח את זה, הוא שלח, לא את זה, אבל... הוא גר בנווה צדק. דברים... באמת, יפה לו. דומים לזה לבן גוריון, והוא אמר... לא, נווה צדק של הרב קוק. יש כתבה מאוד יפה על האשלר, כאילו. כן. הוא כתב שם ממש כל הנקודות דוב סדן, נראה לי, הוא מכיר אותו. הוא היה קצת מוכר. כן. הוא כן היה מוכר בארץ. ברבנים כאילו... נכון, אפילו היום אנשים מכירים את השם כאילו טוב, האמת היא שהיום מכירים אותו כי המקובל הכי פופולרי. כן. כי יש שתי כתות שממשיכות נראה לי מכירים אותו דרך מנדלבליט. מכירים אותו דרך... מנדלבליט, חסידה שלי. באמת? כן. קודם כל, יש גם את... עכשיו הוא נעשה נורא פופולרי. אהוד בנה. גם גוטליב. גוטליב, כן. גוטליב, אבל יש את בני ברוך המרשימה, ויש את הכת של מדונה.
כן, מרכז הקבלה. כן, יש הרבה קראטים. מדונה, נכון, מדונה רצתה מדונה רצתה לקנות... המקובלים לא למדו. זה דרך כאילו... מדונה רצתה לקנות את הספר עץ חיים של בעל הסולם, ורצתה לשלם על זה כאן. זה כאילו מה שהם אומרים, כאילו, המימס של שמאלנים, זה כאילו... כן, זה מאוד פופולר, כי בכלל, וזה הקטע אצלו, אני שמעתי גם יש מישהו שעשה לך דוקטורט מעניין, אביעד פטל, והניתוח שלו לא חשבתי עד הפעם, כי קצת חקרתי את השלב, שהוא ממש עושה איזה היפוך מוזר עם תורת הפרצופים וכל זה, כאילו כופה על זה את האג'נדה שלו, וכאילו זה מדהים, כאילו כל כך סובייקטיבי ולא כל כך סובייקטיבי, כי יש אז כאילו, פשוט הייתה לו משיכה לקומוניזם, זה הסיפור המפורסם שבגיל 9 הוא היה בהפגנה קומוניסטית וכאילו, אז הוא ניסה לעשות, זה מעניין, זה בלגן, הוא לא הבין שזה בלגן, אבל ובעצם כל העניין הזה של הלתת, זה בעצם כפייה של תפיסה חברתית, הוא הלביש על זה, הוא יצר נכון, פסטיש כזה, ולכן זה מאוד רלוונטי לעכשיו, כי אני עשיתי כתבה על בני ברוך, שזה קאט, שמסלפת אותו בצורה מפחידה. את לא יכולה לומר את זה, אולי בספים אחרים. לא, תראה, יש שם דברים אפלים, כאילו באמת, לא משנה. בני ברוך זה לייטמן? כן. לייטמן הוא מנהיג קאט? נכון. לא, זה ממש קאט. ואני עוד עשיתי את הכתבה... ארכדי דוכין לומד עם הרב לייטמן. תקשיב, זה עונה על כל הגדרה של קאט, ואני עוד כאילו, מאז שעשיתי את זה... הם צובעים את עצמם... ארכדי דוכין, נכון, היה בבני... בטח! ארכדי דוכין, הוא מאוד רוסי. אני ראיתי את צרשה, אני אסיים פה, ראיתי את צרשה לוידוף, נגיד, זה היה אחד הקטעים שאני לא אשכח. אז הם ממש, הם חושבים שאני באדם, אז הם יכולים לי את כל החסידים שלהם. אז שאלתי אותו, תגיד, זה לא קצת מזכיר לך, כאילו, כי יש משהו, כי הכל שם נורא רוסי. אז הוא ענה לי, זה היה מדהים. הוא אמר לי, תקשיבי, סבתא שלי, כאילו, סטלין רצח את סבא שלי. אוקיי, הוא היה מילד שלי. אבל, כשסטלין מת, סבתא שלי בכתה כל היום. אמרתי, אוקיי, תודה על התשובה. כאילו, הוא אמר, כן, אנחנו אוהבים דיקטטורים. זה הייתה תשובה. כאילו, אבל יש לו קשרים עם אוליגרכים. כן, ויש גם דרכים קשרים ללמוד את הקבלה. גם בארץ יש אנשים שאוהבים דיקטטורים. גם בארץ יש אנשים שאוהבים דיקטטורים. יש ללמוד אצל הרב גוטליב בקריית יערים. זה לא קל. כן, בעצם הוא אמר איך לתקן את החברה. זה אנחנו צריכים, ראשון אנחנו צריכים שכל בן אדם יקבל על עצמו את הקומוניזם, את הקבלה, את המשפט, לעבוד כפי היכולת ולקבל כפי הצורך. צריכים חינוך חברתי, לחנך את העם שהם יפסיקו להיות נכשלים והם מתחילים ללמוד, להבין את המצב הפוליטיקאי שקורה להם, שהם יכולים להשתתף ולצרף למצב ואולי לשנות אותו. הוא גם רצה שהקומוניזם שלו, הוא אמר שקומוניזם של מרקס זה קומוניזם של סדום. למה מרקס בניגוד למה? כאילו, הוא אמר מה היה הרעיון המרקסיסטי? המרקסיסטי אמר, אוקיי, מה ששלי שלך ומה ששלך שלי. הוא אמר שזה לא צודקי, כאילו, אני יכול לקנות ממך ואתה יכול לקנות ממני, אבל ברגע שאתה תבוא אליי, אני אומר, באמת לא, אני לא רוצה לעשות את זה וזה לא יעבוד, בסוף הדבר. מה שעובד, אם אני אומר, שלי, שלך ושלך שלך. אני לא רוצה לקנות ממך, אבל אתה יכול לקנות מה שאתה רוצה. זה הדרך שהוא חשב שיכולים להביא את הקומוניזם האמיתי, והוא עמד להתחיל בזה בקהילות. איך אתה יכול לעזור את הקהילה שלך? לא את המדינה, אל תתחיל בזה. תתחיל בקהילה. איך אתה יכול לתת לקהילה שלך ולא לקבל ממנה? ולומר שכל שלי זה מיועד לקהילה שלי, וכל שלהם, אוקיי, בסדר, זה שלהם, אני לא רוצה לקחת ממנה. זה לא לסרב לקבל, זה לא לחפש את זה.
נכון, זה לא לסרב, צריכים לקבל על מנת לתת, כאילו, זה אומר, זה הטבע האנושי, אנחנו לא יכולים לברוא יש מאין, אבל צריכים לקבל, אבל זה אומר לא לחפש, כן, מה שאני יכול לקחת מהקהילה, אלא מה שאני יכול לתת לה, ואם נתחיל בזה, אז המדינות יכולים לומר את זה, אוקיי, איך המדינה שלי יכול לעזור את המדינה האחרת? ואז המדינה האחרת, אוקיי, אני יכול לעזור. ואם יהיה היחס הבינלאומי הזה, אז נעבור למצב של הקומוניזם הבינלאומית, ואז יהיה הסוף של מלחמות וכל זה, כאילו, זה הסוף הדבר. אנחנו צריכים להתחיל בקהילות שלנו, ולא להתחיל במדינה, ואם כל אדם יחשוב רק על עצמו, איך אני יכול לתת, ולא על הצורה הגדולה, או מה אני יכול לשנות במצב במדינה, אם כל בן אדם במדינה יחשוב כזה, אז יהיה מדינה מתוקנת. אבל אם כל בן אדם יחשוב על איך אני יכול לשנות את המדינה ואת הקהילה ואת הזה, אז כל בן אדם הוא בקונפליקט עם בן אדם אחרת, ואז לא נבוא למצב הזה, המצב המתוקן. כמו שהוא אומר, אנחנו צריכים להתחיל בקהילות, לארגן. איפה זה כתוב? זה בבניין החברה העתידית. אבל כאילו זה לא פה, אבל זה במאמר כאילו. כן, הבאתי גם, יש גם בכתבי הדור האחרון. בניין החברה העתידית זה בתוך הליקוט של כתבי הדור האחרון, אז גם הבאתי כמה, פה זה מקום אחרת בליקוט, אני לא זוכר בדיוק איפה, אבל כאילו זה בקיצור העקרונות שלו על איך לבנות החברה הזה, וזה היה כאילו פילוסופיה שלו, זה מה שהוא חשב. ואני מקווה שיום אחד כאילו שיש לנו קבוצות של רבי נחמן ורבי מלובביץ'. אתמול היה ההילולה של הרבי, אם נאמר שיש לו הילולה או משהו. אז נפתח אני חולקת עליו. כן, של רבי מלובביץ' היה אתמול. היום באולומן. יש לי שאלה. אוקיי. אם ידוע לך, לא חייב, האם הייתה התייחסות של הרב אשלג לתנועה האנרכיסטית? כן, הוא היה אז כשהוא היה בפולין, הוא היה בתנועות האנרכיסטים שהיה בפולין. והמהפכה של 1905, הוא היה פעיל עם הארגונים האנרכיסטיים, תחת טרוצקי במהפכה הזה, עם הסכמה מהאדמו"ר מבעלז לעשות את זה. אמרו, זה הסכמה לזה. כי הוא אמר שזה בסדר, והיה הרבה חסידים, גם עמו, חסידי גור, חסידי וישנץ. רגע, מהבית שלו, מה הם היו? חסידים? הוא היה חסידי, אבל הוא היה בקשר לכמה אדמו"רים, גם האדמו"ר מפורסוב, גם האדמו"ר מבעלז וכמה האדמו"ר מגור. אז היה... אתה מדבר על התקופה של מלחמת האזרחים. הלוואי היום יהיה הסכמות כזה מהאדמו"רים להצטרף. אבל היום הכל כל כך עקום לא נעים להגיד שזה... אפרופו שהשיטה החסידית ממש יוצאת נגד השיטה היהודית, להעביר מאב לבן ורואים את התוצאות של זה היום. לי יש שאלה דומה לשאלה שהוא שאל, האם היה קשר, הוא הרי היה בוורשה, אם היה לו קשר עם הבונד, שהיה מאוד פעיל בשני המהפכות. לא, אז הוא סרב את זה. הבונד היה ארגון מאוד מאוד אנטי-דתי. יש לו מכתבים שהיה אנשים, הוא היה ציוני, אבל גם יש מכתבים שאנשי מהבונד כתב לו, אנחנו רוצים שאתה תתערב אלינו, או מה, אני לא יכול. אם אני אעשה את זה, זה יפסל אותי לפני העולם האורתודוקסי, אני לא יכול לעשות את זה הזה. אני רק יכול להצטרף לארגונים שהם קשרים בעיני העם. למרות שציונות לא הייתה כל כך קשרה בעיני האורתודוקסים. מה? האורתודוקסים בפועלים לא הייתה כל כך קשרה בעינם. נכון. זה נכון. אבל עדיין הבונד היה כאילו ממש... לא, אבל הבונד מסמן אותך כמשכיל, כאנטי... זה היה הרבה יותר משמעותי, אז הציונות לא הייתה כזאת... כאילו, יש לנו בני אברהם. לא נראתה כזאת מאיימת. אם לא היה לנו בני אברהם להצטרף בה, אז כאילו, לומר, אוקיי, אנחנו בתנועה של דתיים, להצטרף למקומות כאלה, כפרסקול, יהיה יותר קשה. גם אצלו, להצטרף לבונד, זה לא
למרות שרוב יהדות פולין כבר בשנים ההם הייתה... אבל נגיד, מתי הוא הגיע לארץ? באיזה שנה? ב-1921. זה מאוד מוקדם. נכון. אבל כן, הוא חזר ללונדון. זה באמת מעניין, כי זה באמת היה מתח, כאילו, לא היה דבר שפה בציונות דתית, כן? כן. אבל כאילו... הוא היה יותר בכלל. נכון, הוא גם היה יותר בעולם החרדית, כאילו, הבן שלו היה גר בבני ברק, עם כל הדברים האחרים, והוא גם היה כאילו אצל הרב זוננפלד, בארץ הוא היה עם הרב זוננפלד, היה אחד מהרבנים שלו, ועדיין עם האדמו"ר מבלז, כאילו, אז הוא היה קשה לעולם החרדי, לא לעולם הציונית הדתית. הוא היה ציונית, כמעט, אבל לא בעולמה. לא בעולמה. למרות שהוא כתב בעברית נהדרת, ואני לא מכיר עוד אדמו"ר כן, הוא כותב... הוא היה היפסטר, נו. הוא כתב הרבה בעברית, הרבה גם ביידיש, שזה מתורגם על ידי לייטמן, לצערי. כן, אבל זה משהו. אתה יודע שמשדרים את לייטמן קבוע בטלוויזיה הרוסית. נכון, זה חלק באמת? ברוסית? תגיד, בסוף הוא יביא בכם את העולם השלישי. הסוגיה של עלייה כחומה, כי ביהדות החרדית יש איסור של עלייה המונית. אז כאילו, האדמו"ר מפולסוב אמר לו... זה לא כזאת... לא, היום זה נחלש. ב-1921 האדמו"ר מפולסוב אמר לו, אתה עשית את התיקון בעולם הזה, אתה עשית את התפקיד שלך, אתה תמות. אוקיי, איך שאני יכול להמשיך לחי בעולם הזה? הוא אמר, אוקיי, אתה צריך למצוא תפקיד חדשה. והוא אמר איך הוא מצא את זה בתוך בלפור, כאילו, אוקיי, יהיה משהו בארץ ישראל, אני צריך לצאת לשם כאילו לתקן בה או לעשות תפקידי שם. אז הוא האמין שזה יקרה, ואולי הוא ראה בה משהו משיחיסטי, מה שראינו בכתבי הדור האחרון, הוא כתב, אוקיי, ציונות זה יכול להצליח, וזה יכול להתבטל לגמרי. אז זה קשה לי לומר, אוקיי, אם הוא היה תמך בזה, הוא רק מתאר את המצב. זאת נקודת מפנה, כאילו. האם האנושות זה המעצמות הבינלאומיות, האימפריאליזם מייצג את האנושות, כאילו. שהאומות כבר מסכימות להתיישב. הוא נראה שהוא היה חשש שזה יתבטל, הוא רצה שהציונות יצליח. מה שרואים היום זה ממש נגד כאילו רצונו לתנועה ציונית. על הרעיונות של אחד העם של להקים בארץ ישראל רק מרכז רוחני, הוא חשב על זה? הוא לא היה מיוחס למרכז הרוחני, הוא היה חבר של הרב קוק, אבל הרב קוק גם לא היה מיוחס למרכז הרוחני. הרב קוק גם היה מסרב את הקשר שלו, אפילו היום הם אומרים, הרב קוק, זה הדמויות שלנו, הוא בחייו, הוא לא רצה להיות על הבנייה הפיזית של כן, כן. הרב קוק לא רק מנג'ינה כמרכז רוחני? הוא לא היה קשה לתנועה המרכז רוחני, המזרחניקים. מזרחי אתה מדבר. כן. הוא רק מדינה אבל במרכז רוחני. כן, אבל כן קרוב לציונות של אחד העם. אבל זה גם חזק. לא פשוט. להבדיל מאחד העם, שהוא היה מסתפק אולי עם הר הצופים וכמה מוסדות. תגיד, בפולין מה הוא היה בעצם? כאילו, הוא היה בישיבה, אבל באותו זמן הוא היה בתנועות של הנכס. במה? הוא היה בישיבה של חסידי גור. חסידי גור, אוקיי. ובאותו זמן הוא היה פעיל עם הקומוניסטים, עם האנרכיסטים. באיזה גיל הוא הגיע לכאן? מה? באיזה גיל הוא הגיע לכאן? הוא היה בישיבת גור עד שהוא היה בן 36. מ-12 עד 36. שם, כאילו. כן, שם. אז גם הוא בא עם המשפחה, וזה פרויקט... נכון. כאילו, ופה מה הייתה הפוזיציה שלו יכול להתפרנק, כאילו... אז פה הוא רצה לפתוח, איך אומרים לזה? פקטורי. סתם, מפעל לסבון. לפרנס את עצמו, ולחסידים שלו אמר לו לא, אנחנו... אז היו לו חסידים? היה לו חסידים, היה לו... איך הוא השיג אותם? כ-50 חסידים, אבל לא הרבה. זה לא מעט בתקופה, כאילו... זה לא מעט, כן, זה לא מעט, אבל זה לא הרבה.
יש סיפור שהרב עניק שלו. מה זה היה המשמעות של זה? כאילו, שהם באו פה לבוא, כאילו, מה זה אומר? מה המשמעות? כאילו, הם למדו אצלו, כאילו, בביתו, היה לו ישיבה בעיר העתיקה, ואחרי זה היה לו, עדיין היום יש ישיבה, כל יהודה, ליד החורבה, שזה יחס לחסידי סטרטין, אבל סטרטין זה הרב ברנדווין, הוא... וגם בתל אביב אז היה לו בית כנסת, החסידים למדו עמו שם, הם נסעו מירושלים לתל אביב, אפילו לפעמים בשבת, ללמוד אצלו בתל אביב. למה היה בתל אביב בעצם? המורה שם? כשהוא היה בלונדון, אז המשפחה שלו עברו לתל אביב. אז כשהוא חזר לארץ ישראל, הוא... עד לפני 30 שנה היו הרבה חרדים. לא, אני יודעת. כן, אני יודעת. באזור של שנגן עד היום יש כאילו... עשיתי את זה גם בזה, היה לפני שנות ה-50 משהו, היו 500 בתי כנסת בתל אביב, 500. היום בעיקר, היום האלה שנשארו זה עולמי חתונות של רבי יוקר או משהו. כאילו מדהים. אדמו"ר מבלז. אבל יש סיפור כאילו... כן, לא, אני יודעת, לא חשבתי, זה קטע. בקשטוס היה כולם הולכים לים, היה ממש היסטרי. הרבנית שלו, שאמר לו, כאילו, יש לכל האדמו"רים אחרים כל מיני הרבה חסידים. יש לך כאילו 50, זה כאילו, ואתה חושב את עצמך כאילו צדיק הדור, מי אמר זה? אשתו. אז איך אתה יכול לומר את זה בלי חסידים? הוא אמר לה, תסתכלי, רבקה, יש לה הקודש ברוך הוא, פחות חסידים ממני. הכי גדול, איזה חבוד. כן, אז זה כאילו, זה תמונות של בעל הסולם, הרב אשלג. אני מקווה שאולי... בנים, בנות? כן, היה לו... הבנים שלו זה הם ממשיכים אותו. כן, הם ממשיכים את דרכו. יש היום, הרב שמחה אשלג הוא אדמו"ר לחסידי אשלג, הוא לא באמת ממשיך בדרך הקומוניסטי שלו, אבל הוא ממשיך בדרך ה... יש סרט יש סרט שעשה, הוא התחתן הבן שהוא כאילו, ממנו גם הכתות נוצרו, אז נגיד לייטמן עמד אצל אחד הבנים שלו בבני ברק. ברוך שלום. כן. ואז יש סתם, מעניין אותך, כאילו, אז הוא התחתן עם מישהי רוסייה, מול התור שבה. איך קוראים לזה? מול התור שבה. אני לא ראיתי את זה כי... סרט מדהים. פרשה נורא, ובאמת, כן. הבן החורק שלו. אבל כן, היה לו אז הרב בנימין אשלג, הרב יחזקאל, הרב ברוך שלום. ברוך שלום יש לו הרבה חסידים היום, הרב גוטליב הוא היה חסיד של הרב ברוך שלום, גם הרב אדם סיני, אם אתה מכיר. הרב גנוז גם, לא? כן, הרב גנוז הם חסידי, גם גרוכים של אשרוב זה גם הרב גנוז, נכון? כן. אז כאילו, יש היום... הרב סיני הוא ברמת גן, נכון? כן, הרב סיני הוא ברמת גן. כן, יש לו חסידים בברוכין, ברמת הגולן. ברוכים זה קורא על שמו, ברוך שלום. ברוכים זה על שמו, וואו. כן, זה על שמו. יש... מה? כן, וגם... כן, והיום יש הרב שמחה שבבני ברק. טלסטון, רבי גוטליב. רבי גוטליב, כן, אבל הוא לא במשפחה, הוא היה תלמיד של הבן. כן, ואז... זה קריית יעריב, לא? ואז הבן, אני לא זוכר אם זה הבן של הרבית שמאי או הבת של הרבית שמאי. אולי אתה מכיר. הבן של הרבית שמאי התחתן עם הבת של הרב שמחה אשלג. נכון. כן. אז... כן, כל ה... רגע, זה הסולם המודרני. לא, אני סתם אוהב אותו, זהו. סתם. זה מה שאני לומד, זה מה שאני אוהב. אז מה אתה עושה כאילו בעיסוקך האינטלקטואלי? אני נמצא במכון לב, והנה בזה עכשיו, אני לומד מנהל עסקים. בבוקר אני לומד בעל הסולם. וואי, זה הכי יהודי. בשר ורוח. אין דבר יותר יהודי מזה. את זה אתה לומד בקבוצה או באופן עצמאי כאילו? עם חברותה. יש לך פשוט חברותה שאתה... כי אני יכולה... זה הוא מעניין מה ש... מכון לב זה כאילו... זה לחרדים כאילו.